כן. הוא עובד בשבילי, לא היה פה. כמה שילמתי כסף. חוץ לזה שזה ככה מלמעלה, זה מערבל את היין, זה בשביל המלולקטי עכשיו. מערבל את היין, שמעת על העברית התקנית פה? מלולקטי כבר גמר. לא, אבל זה שם... של השירון העליון. אלון, המלולקטי לא נגמרה. נגמרה. לא. זה יש לו... זה דור. תזנדו. מלולקטי, מערבל את היין. רגע, תראה מה הולך פה, תראה מה הולך פה. מאוד עסיסי. לא יודע אם עסיסי, אבל הראש שלי דוחק. מה שבטוח אתה לא... כמה אלכוהול יש? יהיה 13.5% או 13%. לא אותו, כן. לא, 14 היה שנה שעברה. לא, בחבית, בדקתם? מה? בחבית זה 14.2. בדקנו. מנחם, הפוך. אני שתיתי יין או אתה? אני לא רוצה, הפוך. לא, לא, לא. מה זה? לא, הראש שלך. הראש שלך, אני לא רוצה. 2 בלילה. ב-2 בלילה בצוף נתניה, האוטו לא נוסע, כאילו ידיר. נוסע גול. אתכם טוב, אני והוא ומורדכה, רופא ילדים עוד מאחורה. אהוד, מה קורה? לא, האוטו לא בסדר. מה לא בסדר? מה עם זה? הוא אומר, מה קורה? זה לא חשוב. מיליתי שישום בבוקר, מיליתי רכב. אתה בטוח? כן. לפני התחנה של הפנקק, איזה קילומטר, דחפנו את האוטו 500 מטר בסוף נשברתי, למד זה עובד, נפתח לזה, מאוד רע, רופא ילדים, היה מה שהיה לו מציץ, רצו לתחנה, הבאתי כזה מיכה של 4 ליטר מיני, ליצן היה יותר נדיר. הבן קבור בדיוק ליד הבן של ברדה. איזה קטע, הוא היה רופא בהנדסה בגדוד של נשר. עשינו תעסוקה, אז כל פעם היינו מחליפים אחד את השני. הוא הגדוד שלו זה, ואני נכנס, הוא ההפך. תודה רבה.
יודע, זה יורד ממש. רגע, מה זה קורה? איפה? מהצינור. אנחנו נושאים בחושניה, המגד שלי אומר לי, לך תעשה חפופה עם הרופא של הגדוד שאנחנו מחליפים אותו, וזה היה אהוד. הוא בא, עובר שם, הוא אומר, עשיתם חפיפה? אני אומר, לא צריך, מה אתה לא צריך? כי קרנת קיר יעשה גם את המילואים שלי. אבינר, אתה מחזיק את הצינור? כן. אוקיי, בסדר. צבוע, יש פה שלושה בקבוקים, פחות שלושה בקבוקים ושניים מהם שלך, אבינו. לא, זה ג'רי, שניים הפסיד על השיחה טלפון באמצע עבודה. אבינו, אסור לדבר כשאתה. אני חושב שזה בסדר. אתה יודע כמה יין נשאר שם, מנחם? אבינו, אם אתה רוצה, תיקח את הג'יפה, אני אתן לך. אנחנו נעשה פרס כזה, פרס פנאומג, אתם תראו מה יוצא. אתה עוד טוב לאחותי, השבוע הם לא שימו גרו שם, והייתה אתו עכשיו בארץ, קיבל חבילה עם סידיז מאיזה גרמני, כל הכל קונצרטים של הוברמן וכל מיני... מי יורד? השפיעה הראשונה שנעשה יוצא כאן לכלוך. את זה אני מבקש, תשימו בחבית הזו. חכו שנייה, אל תזרקו, אני אבוא את זה לכל החבית הזו.